שלום לכולם, השבת בעזרת השם פרשת מטות מסעי. בפרשת מסעי יש לנו בפרק ל"ג פסוק נ' כל העניין של מצוות ירושת ארץ ישראל, כן, נדבר על זה קצת. וידבר אדוני אל משה בערבות מואב על ירדן ירחו לאמור. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי אתם עוברים את הירדן אל ארץ כנען, והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, ואיבדתם את כל משכיותם, ואת כל צלמי מסכותם תאבדו, ואת כל במותם תשמידו. רש"י כאן אומר במקום, הבאנו את זה כמה פעמים בעבר, והלא כמה פעמים הוזהרו על כך. כמה פעמים נאמר והורשתם, נאמר הרבה פעמים. למה משה רבנו כאן, בערבות מואב על ירדן ירחו, ממש ערב כניסתם לארץ ישראל, למה הוא אומר את זה עוד פעם? אלא כך אמר להם משה, כשאתם עוברים את הירדן ביבשה, על מנת כן תעברו, על מנת לרשת את הארץ. ואם לאו, אם לא תעברו על מנת לרשת את הארץ, מים באים ושוטפים אתכם. וכן מצינו שאמר להם יהושע בעודם בירדן, עוד פעם הזהיר אותם על זה, אמר להם אתם עוברים את הירדן, יהיה פה נס. אבל הנס הוא בתנאי שאתם עוברים על מנת לרשת את הארץ. וזו אזהרה גדולה מאוד, גם לימינו, שאנחנו כאן היום באים לארץ ישראל, צריכים לקיים את המצווה של ירושת הארץ וישיבתה. ואם אנחנו לא מקיימים, כפי שתכף נראה בהמשך, אז מתחילות הצרות, באים מים ושוטפים אתכם. כלומר, הצרות, הגרעין של כל הצרות הוא בעצם שלא יורשים את הארץ, ממילא משאירים פה תרבויות אחרות. והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, ואיבדתם את כל משכיותם, כל צלמי מסכותם תאבדו, ואת כל במותם תשמידו. אין מקום לתרבות זרה כאן בארץ ישראל, בטח לא לעבודה זרה. הארץ היא נחלת השם, צריכים לנקות אותה, צריכים לטהר אותה, לקדש אותה. ואומר פה אור החיים הקדוש על הפסוק והורשתם את כל יושבי הארץ, הוא אומר, והגם שאמר הכתוב בשבע עממין לא תחיה כל נשמה. כלומר, הכתוב כבר אמר לא להחיות כל נשמה, כאן כתוב רק להוריש. להוריש זה גם לגרש. כאן מדבר הכתוב חוץ משבעת עממים הנמצאים שם, כי לא היו רק 7 עממים בארץ ישראל, היו גם עוד אומות. לזה תקדק לומר את כל יושבי הארץ, כלומר אפילו שאינם משבעת העממים. או אפשר שחוזר על אומות שאין כוח בהם להורגם, שישתדלו להורישם, ולא יניחו מהם בארץ. אז אם כן, זו המצווה הגדולה שנזכרת כמה וכמה פעמים בתורה, והיא מצווה שאנחנו עומדים בפניה וצריכים לקיים אותה היום, והיא המבוא לסיים את כל הצרות של עם ישראל מאז שנהיינו לעם. ועוד פעם נאמר פה, אחרי שנאמר והורשתם את כל יושבי הארץ, עוד פעם בא הפסוק וחוזר על עצמו, והורשתם את הארץ וישבתם בה. כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. כן, רש"י פה אומר, והורשתם את הארץ, והורשתם אותה מיושביה, אז וישבתם בה. תוכלו להתקיים בה. ואם לאו, לא תוכלו להתקיים בה. כלומר, רש"י אומר, שאם אנחנו יורשים את הארץ, אפשר יהיה לשבת. אם לא יורשים את הארץ, לא נוכל להתקיים בה. זאת אומרת, לדעת רש"י, המצווה היא לרשת את הארץ. הישיבה היא כבר הבטחה. אבל הרמב"ן אומר, ואני קורא את הרמב"ן, על דעתי זו מצוות עשה, כלומר, והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה, על דעתי זו מצוות עשה. יצווה אותם, מה מצוות העשה? לרשת ולשבת. יצווה אותם שישבו בארץ וירשו אותה, כי הוא נתנה להם, ולא ימאסו בנחלת השם. אז רש"י אומר, הירושה היא המצווה והישיבה היא כבר הבטחה. הרמב"ן אומר לו, גם הירושה וגם הישיבה, זו מצוות עשה מן התורה, ולא ימאסו בנחלת השם. ואילו יעלה על דעתם, ללכת לכבוש ארץ שנער, בבל, או ארץ אשור וזולתם ולהתיישב שם, במקומות אחרים, יעברו על מצוות השם. ומה שהפליגו רבותינו חכמים במסכת כתובות, בעוד הרבה מקומות, במסכת כתובות זה מרוכז שם, הפליגו מאוד מאוד בשבחה של ארץ ישראל,
מה שהפליגו רבותינו במצוות הישיבה בארץ ישראל, ושאסור לצאת ממנה, וידונו כמורדת האישה שאינה רוצה לעלות עם בעלה לארץ ישראל. כלומר, אם הבעל רוצה לעלות לארץ ישראל והאישה לא רוצה, היא מורדת, היא נחשבת מורדת בבעלה, גם הפוך. כלומר, מי שרוצה לעלות לארץ ישראל, אז השני צריך ללכת אחריו, זה נפסק להלכה. וכן האיש, כן, אם האישה רוצה לעלות והוא לא רוצה לעלות, הוא חייב ללכת, ואם לא, הוא יצטרך לגרש אותה ולתת לה את מלוא הכתובה. וכאן, מאיפה כל זה שאחד יכול לכפות על השני לעלות לארץ ישראל? הרי אנחנו יודעים שאיש ואישה, כמה גדול השלום, כמה התורה מתייחסת לעניין של שלום בית, חז"ל מפליגים מאוד מאוד בעניין של שלום בית. פתאום כאן, אם האיש רוצה לעלות, האישה לא רוצה, או הפוך, שיפרדו, שגירושין. ולמה? משום שכל עניין השלום הוא שייך כאן בארץ ישראל. שלום הוא שמו של הקדוש ברוך הוא, שלום הוא האור אלוקי שנמצא כאן בארץ ישראל. אז אי אפשר, כן, אם לא רוצים להוריד את אור השלום כאן בארץ ישראל, אז סופם של הזוג הזה בסופו של דבר, שלא ישכון שלום בבתיהם. לכן זה כל כך חמור הדבר הזה. וכאן נצטווינו במצווה הזאת. כאן, בפרשה שלנו, נצטווינו במצווה הזאת לרשת את הארץ ולשבת בה. כי הכתוב הזה, אומר הרמב"ן, כי הכתוב הזה היא מצוות עשה. והוא אומר עוד, ויחזיר המצווה הזו במקומות רבים. כלומר, התורה חוזרת על המצווה הזאת במקומות רבים. בואו ורשו את הארץ בדברים פרק א'. אז אם כן, אומר הרמב"ן, זה מצווה, ירושה וישיבה זה מצווה. והוא אומר, אבל רש"י פירש, והורשתם את הארץ, והורשתם אותה מיושביה, זה המצווה לדעת רש"י, אז וישבתם בה, תוכלו להתקיים בה, וזה הבטחה. ואם לאו, לא תוכלו להתקיים בה. אבל אומר הרמב"ן, מה שפירשתי הוא העיקר. בין כך ובין כך, בין אם כדעת רש"י שמצוות הירושה, הרי כשיורשים את הארץ זה על מנת לשבת. אומר רש"י, לא תוכל לשבת אם לא תירש. אתה יורש, אתה מקיים בזה את המצווה, ואז ההבטחה היא שאתה תוכל לשבת בה. אומר הרמב"ן, לא. גם הירושה וגם הישיבה, שניהם בגדר של מצוות עשה מהתורה, והתורה חוזרת על זה הרבה מאוד פעמים, ללמד אותנו את החשיבות הגדולה של מצוות ירושת הארץ וישיבתה. צריכים לדבר על זה היום הרבה, כי זה המקור והשורש לכל הצרות העוברות על עם ישראל כאן בארץ ישראל וגם בעולם כולו. צריך לדעת, ברגע שעם ישראל פונה לרשת את הארץ, אז כל הגויים נמסים, שרי אומות העולם נמסים, כך כתוב. ולכן אנחנו שמים לב לתופעה ידועה וברורה, כשעם ישראל מראה גבורה כאן בארץ ישראל, אנחנו רואים שהפחד מיד נופל על הגויים. כל החוות שקמו בשלוש שנים האחרונות, שהייתה התפרצות כזאת של אור של החוות, זה משום שחיילי צה"ל נכנסו ללבנון, לחבל עזה. נכנסו שם לחבל עזה, וזה מיד גרם לפחד גדול אצל הגויים. ופשוט הם בורחים, ואז ממילא הארץ נכבשת לפנינו. זה הדבר היסודי שצריכים להבין אותו בתקופה הזאת. לכן, אם אנחנו מחכים לרשת את הארץ שזה יהיה ריאלי, זה לעולם לא יהיה ריאלי, כי הארץ הזאת היא לא ריאלית. העם הזה הוא לא ריאלי, הכל זה מן השמיים. העם הזה אין לו שורש בעולם הזה. הארץ הזאת אין לה שורש בעולם הזה. וזאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, היא נופלת מן השמיים. ולכן צריכים בכוח של אמונה, בכוח של הקיום, רצון לקיים את המצווה והקשר שלנו והשייכות שלנו לארץ ישראל, לגשת ולרשת את הארץ, ואז פתאום נראה שהארץ נכבשת לפנינו. ממשיכה התורה ואומרת, והתנחלתם את הארץ בגורל, כלומר כיוון שארץ ישראל היא כל כך עמוקה, כל כך פנימית, אתה לא יכול בכוח השכל לחלק אותה. אז צריך גורל. גורל זה אומר שזה מן השמיים. כן, כל מקום שהתורה אומרת שצריך גורל, זה אומר שזה משהו שמימי שאתה לא יכול לגעת בו. לכן כיוון שארץ ישראל זה משהו שמימי, אתה לא יכול לגעת. אתה צריך לשים גורל, ועל פי הגורל, איך שהקדוש ברוך הוא קובע, הארץ מתחלקת. וזה והתנחלתם את הארץ בגורל למשפחותיכם,
לרב תרבו את נחלתו ולמעט תמיתו את נחלתו, אל אשר יצא שמה לא שמה הגורל לא יהיה, למטות אבותיכם תתנחלו. כלומר, גם הם מלמטה חילקו את הארץ, אבל אי אפשר היה באמת לומר זה שלך וזה שלך, עד שזה גם כן הקדוש ברוך הוא על פי הגורל הסכים לעניין. ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, אם אנחנו לא עושים את זה, אז אנחנו רואים היום מה קורה, והיה אשר תותירו מהם לסיכים בעיניכם ולצנינים בצדכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. ואנחנו רואים, כן, החיים של עם ישראל, מדינת ישראל כאן היום, חיים מאוד מאוד קשים. זה קורה בכל המובנים. רק עכשיו שמענו שמיליארדים של כסף המדינה משלמת בשביל הפרוטקשן, בגלל תופעת הפרוטקשן שפוסה כאן בכל הארץ. זה, ואם לא תורישו את יושבי הארץ, ועד שתותירו מהם לסיכים בעיניכם ולצנינים בצדכם, וגנבות רכב, והג'ונגל על הכבישים, לפני שאנחנו מדברים על האירועים החמורים של אבנים ובקבוקי תבערה וירי וכל מה שאנחנו חווים כאן בארץ הזאת, זה מובא פה בפסוק אחד, ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, ואשר תותירו מהם לסיכים בעיניכם ולצנינים בצדכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. אבל הדבר הנוסף שיש לנו פה, שהקדוש ברוך הוא אומר, זה לא רק הם מעליהם יעשו את זה, אני אדחף אותם לעשות את זה. והיה כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם. זה נבואה קשה מאוד. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר, זה לא שאני יושב בצד ואני ממתין לכם, אלא כל מה שמתרחש פה, מה שדימיתי לעשות להם, אני הולך לעשות לכם. לכן צריך לשים לב עד כמה הדברים הם קשים, כאשר אנחנו מרפים ידינו להמשך ירושת ארץ ישראל. עכשיו, יש פה דקדוק מאוד מאוד חשוב, שגם צריך לשים לב אליו. כתוב, ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסיכים בעיניכם ולצנינים בצדכם. נשאלת השאלה, למה והיה? אנחנו יודעים, יש לנו כלל במסכת מגילה, נאמר, כל מקום שהיה כתוב והיה זה לשון שמחה. והיה, ויהי, בימי זה לשון צער. ויהי לבד, זה לשון שמחה ויש לזה לשון צער. אבל והיה כי תבוא אל הארץ, והיה תמיד זה לשון שמחה. אז איך כאן התורה משתמשת בלשון שמחה? והיה אשר תותירו מהם לסיכים בעיניכם ולצנינים בצדכם. איזה שמחה יש פה? אומר אור החיים הקדוש, פעמים שאנחנו משאירים את הגויים בארץ כי אנחנו שמחים בזה. הם עושים לנו עבודות, הם עוזרים לנו. והתורה אומרת, וכאן השמחה שלנו והרצון שלנו להשאיר אותם בארץ. תדעו שזה לסיכים ולצנינים. אומר אור החיים הקדוש. לדבריהם ז"ל, שאמרו במסכת מגילה, כל מקום שנאמר והיה הוא לשון שמחה, אז איזה שמחה יש כאן? כאן נתכוון לומר שהגם שהם יותירו אותם, שעם ישראל יותיר את הגויים הטובים, לצד הרצון והשמחה בהם לצורכיהם, יש לנו, יעבדו פה בבנייה, לא האויבים, הגויים שהם בסדר, וזה מבחינת עם ישראל לכאורה, הגם שיותירו אותם לצד הרצון והשמחה בהם לצורכיהם, הוא מבשרם שיהיו לסיכים ולצנינים. אנחנו בונים פה את הארץ הזאת בעצמנו, אנחנו בתוך כדי הבנייה של המציאות הלאומית שלנו כאן בארץ ישראל, היא צריכה להיות כמו שכתוב בברכות שבלעם הוא הוכרח לברך את עם ישראל, שעם ישראל הוא עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב, ואסור שיתחשב. ובהמשך נאמר פה, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה, אור החיים הקדוש המפורסם הזה, תמיד צריך לזכור ולקרוא אותו פעם אחר פעם. אומר פה, מה זה צררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה? פירוש, לא מלבד שיחזיקו בחלק הארץ שלא זכיתם בו. לא רק שהם יחזיקו בחבל עזה, שלא זכיתם בו, אלא גם חלק שזכיתם בו אתם וישבתם בו, גם חלק בתוך שאנחנו יושבים שם, כל חבל הדרום, וצררו אתכם על חלק שאתם יושבים בו. כלומר, קומו צאו ממנו. כלומר, וככה זה בכל מקום. ולכן, צריך להבין שזה שאנחנו כובשים חלק מהארץ וחלק אחר לא כובשים,
אז טוב, אז אולי את החלק האחר שאנחנו לא כובשים, אנחנו לא בסדר, אבל לא, גם בחלק שאנחנו יושבים, הגויים ירצו את המקום הזה, ואנחנו יודעים, מי שמסתכל על המפות שלהם, הוא רואה שהמפות שלהם זה ארץ ישראל כולה, מה שניתן לאברהם אבינו, ולכן אין שום אפשרות אחרת, אלא לקיים את מצוות התורה, לרשת את הארץ ולשבת בה. מיד אחר כך, יש לנו את חלוקת הנחלות, וידבר אדוני אל משה לאמור, צב את בני ישראל ואמרת עליהם. כי אתם באים אל הארץ כנען, כלומר אתם באים לארץ ששמה עכשיו הוא כנען, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, ארץ כנען לגבולותיה. אומר פה מדרש תנחומה על הדבר הזה. בסוף ימיו של משה רבנו, שהוא לא נכנס לארץ ישראל, אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, כן, תעלה להר נבו, לראש הפסגה, אני אראה לך את כל הארץ, והוא הראה לו את כל הארץ, ואז הוא אומר לו, ויאמר אדוני אליו, זאת הארץ אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב, לאמור, לזרעך אתננה, הראיתיך בעיניך, ושמה לא תעבור. נשאלת השאלה, למה לאמור? לאמור זה תאמר למישהו, אין פה למי לומר. אז אומר לנו המדרש פה, זאת הארץ אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב לאמור, לך אמור לאברהם, ליצחק וליעקב. שבועה שנשבעתי לכם, כי אמתיה לבניכם. נשבעתי לכם שייתן להם את הארץ, נשבעתי לכם לאבות, שהבנים שלכם יקבלו את הארץ ואת כל הארץ, אני קיימתיה לבניכם. עכשיו זה דבר מאוד מעניין, הרי אנחנו עדיין עומדים פה, משה רבנו עומד בסוף ספר דברים, עדיין לא ירשו את הארץ, אז איך הוא אומר קיימתיה? צריך להבין שמצד הקדוש ברוך הוא, ברגע שהוא אומר קיימתיה לבניכם, פשוט תיכנסו ותיקחו. אני את שלי עשיתי, אתם פשוט צריכים להיכנס לרשת, לכבוש, הארץ תיכבש לפניכם, מבחינתי אני קיימתי זה, לכן עכשיו כבר אתה יכול ללכת לעבוד ולומר אני קיימתי. אותו דבר תדעו לכם בתקופה שלנו, הקדוש ברוך הוא קיים, הארץ כולה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הארץ, נתן לנו את הארץ, הפיל את כל הכוחות הרוחניים שמנסים לעכב אותנו. אבל תיקחו, אם אתם לא לוקחים, אז זה בעיה. לכן, אני את שלי עשיתי, אומר הקדוש ברוך הוא. אתם יכולים ללכת לעבוד ולהגיד להם שהקדוש ברוך הוא אמר, נתתי את הארץ כבר, קיימתי את מה שאמרתי לכם. אז כמו אז, ככה היום. לכך נאמר, לאמור, לך תגיד את זה לאבות. זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה. אצלנו. וכי הארץ נופלת, כן, והלא כתיב הארץ לעולם עומדת, אז מה זה הארץ תיפול לכם בנחלה? אלא כשבאו המרגלים והוציאו דיבה על הארץ ואמרו ושם ראינו את הנפילים, אי אפשר לרשת את הארץ. כמו שכן אמרנו פה, שהקדוש ברוך הוא אומר אני כבר נתתי לכם את הארץ, היא שלכם, פשוט תיכנסו. באו מרגלים ואמרו אי אפשר להיכנס, ואמרו כי חזק הוא ממנו. כעס עליהם משה, אמרו לו כל ישראל טענו טענה, משה רבנו, אילו היו המרגלים 2, 3, נגיד היית שולח אפילו 2 מרגלים, והם היו באים ואומרים לנו אי אפשר להיכנס לארץ, על פי 2 עדים יקום דבר, מה אתה רוצה מאיתנו? בדין הוא שנאמין, שנאמר על פי 2 עדים, עכשיו זה לא 2, והרי הם 10, אנה אנו עולים, כן, זה נאמר בהמשך הפסוקים שמה, משה רבנו אומר, כך אתם אמרתם לי, אנה אנחנו עולים, אחינו המסו את לבבנו, אחינו 10 מרגלים, על פי 2 עדים יקום דבר, פה יש 10, מה אתה רוצה שנעשה? כביכול, ככה הם ממשיכים לטעון, אין בעל הבית יכול להוציא כליו משם, בעל הבית, הקדוש ברוך הוא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? זה הוא עשה לדור ההוא, והראה להם, נטל שר הארץ וכפתו והפילו לפניהם. הוא לקח את כל המציאות הרוחנית של הגויים שהיו פה, וביטל וכפת אותו לפני בני ישראל. שנאמר, בהמשך, ראה נתן השם אלוקיך לפניך את הארץ, עלי רש, הוא נתן לך, עלי רש, אתה רואה, תסתכל, כל הכוחות הרוחניים שלהם,
הכל מת. לכן בפועל הם ראו אותם מקברים את מתיהם. אז אם כן, ראה נתן השם אלוקיך לפניך, וכי לפניהם הייתה, אלא שהפיל שרה. הפיל את השר שלהם, ואמר להם, עלה רש, אל תירא ואל תחת, לא מן הנפילים, ולא מן, אל תגיד עם גדול ורב ממנו. תוריד את זה מן הפרק, פשוט תיכנס, הארץ כבר שלך. וכמובן, אנחנו צריכים לזכור, שזה נאמר, מה שנאמר אז, נאמר היום, לתקופה שלנו. ממשיך המדרש ואומר בעניין הזה, על הפסוק, כי אתם באים אל הארץ כנען. אומר המדרש, למדנו רבנו, עד שלא נכנסו ישראל לארץ, כיצד היו מברכים על המזון? הרי הברכה השנייה היא ברכת הארץ, הברכה השלישית היא ברכת ירושלים. אז איך היו מברכים ברכת המזון? כך שנו רבותינו. עד שלא נכנסו ישראל לארץ, לא היו מברכים אלא ברכה אחת, אזן את הכל. וזה היו יוצאים ידי חובה. מי שנכנסו לארץ, התקינו שיהיו מברכים על הארץ ועל המזון. זו הברכה השנייה. מי שחרבה ירושלים, הוסיפו בוני ירושלים. זו הברכה השלישית. שלושת הברכות האלה מהתורה. מי שנקברו הרוגי ביתר, הוסיפו הטוב והמטיב. הברכה הזאת היא מדרבנן. הטוב שלו הסריחו, והמטיב שניתנו לקבורה. אז יש לנו פה 4 ברכות. הזן, הארץ, ירושלים, והטוב והמטיב. מה ביניהם המובחרת ביותר? ואין לך, אומר המדרש, אין לך חביב מכולם יותר מברכת על הארץ ועל המזון. כלומר, הברכה השנייה שהיא ברכת הארץ, שנודה לך השם אלוקינו על הארץ. שכך אמרו חכמינו זיכרונם לברכה. מכל מי שלא הזכיר בברכת המזון על הארץ ועל המזון, הזכיר רק המזון, לא הזכיר ארץ חמדה, ואחר כך ברית ותורה, חיים ומזון, לא יצא ידי חובתו של ברכת המזון. אמר הקדוש ברוך הוא, חביבה עליי ארץ ישראל יותר מן הכל. אתם שומעים את המשפט הזה של המדרש? יש הרבה דברים שחביבים על הקדוש ברוך הוא. אבל אמר הקדוש ברוך הוא, חביבה עליי ארץ ישראל יותר מן הכל. למה? שאני הוא שהתרתי אותה, אני תרתי לכם את הארץ הזאת. אני בכבודי ובעצמי בחרתי את הארץ הזאת בשבילכם כמו שבחרתי אתכם. כיוון שאני תרתי אותה, היא קשורה אליי הארץ הזאת. לכן אני אוהב את הארץ הזאת יותר מן הכל. וכן הוא אומר, ביום ההוא נשא ביחזקאל, נשאתי ידי להם להוציאה מארץ מצרים, אל ארץ אשר תרתי להם. כן. וכאן בעניין הזה אומר המהר"ל, שמזה אנחנו למדים, שבזכות ארץ ישראל קיבלנו את ברית המילה ואת התורה. אומר המהר"ל, זה נמצא בנתיב העבודה פרק י"ח, וכל מי שאומר, לא אומר ברית ותורה בברכת הארץ, כלומר גם ברית גם תורה מכניסים דווקא בברכת הארץ. לא יצא ידי חובתו. עכשיו למה ברית ותורה מזכירים דווקא בברכת הארץ, היא הברכה הכוללת? כי בשביל הארץ זוכים ישראל אל שני דברים אלו, דהיינו המילה והתורה. וכל זה זכו בשביל הארץ. כי הארץ נבדלת מכל שאר הארצות בקדושה. בשביל זה זכו לקנות עוד מעלה, היא המילה, שבזה הקדוש ברוך הוא מבדיל אותנו מאומות העולם. ועוד יותר על זה היא התורה, שעוד יותר הבדלה. והכל אומר המהר"ל, והכל מצד זכות ארץ ישראל. כי שם ראוי להיות התורה, כי אווירה בארץ ישראל מחכים. לשון המהר"ל. כן, ממשיך המדרש ומלמד, אתה מוצא, כשהרג יהושע המלכים, בא יהושע בן נון, כבש את הארץ, הרג את המלכים, אמר רבי ינאי הכהן, 62 מלכים היו, כלומר כל מי שחושב של מלחמת גוג ומגוג זה רק הפעם, זה כבר קרה, אבל זה היה הפוך, כשזה קרה, יהושע בן נון נכנס לארץ, בעצם מצא פה את כל מלכי העולם, כאן בארץ ישראל. היום עם ישראל נמצא בארץ ישראל, וכל מלכי העולם רוצים לבוא עלינו למלחמה. בדיוק אותו דבר רק הפוך. את מוצא כשהרג יהושע המלכים, אמר רבי ינאי הכהן, 62 מלכים היו, 31 ביריחו ו31 בימי סיסרא. עכשיו איך יכול להיות שהארץ מכילה
כל כך הרבה מלכים, 62 מלכים, אלא הכוונה היא, כל אומות העולם, אין דבר כזה שמלך היה מולך בשום מקום בעולם, והוא לא היה לו פיסת אדמה כאן בארץ, שזה היה השלטון שלו באותם דונמים שהיה לו פה. מי שלא היה לו חלק בארץ ישראל, לא יכול להיות מלך במדינתו. זה היה התנאי, כי הבינו הגויים באופן תת מודע שלהם, ולפעמים אולי גם מודע, ארץ ישראל היא ארץ המלכות, מי שרוצה מלכות זה קודם כל שיהיה לו חלק בארץ ישראל. אז אם כן, 31 ביריחו ו31 בימי סיסרא. כשהלך להילחם בישראל, סיסרא כשהלך להילחם נגד עם ישראל, הלכו איתו עוד 31 מלכים, נהרגו אף הם עמו, כשהוא נהרג כולם נהרגו עמו. למה? למה הם הלכו איתו? שהיו מתאווים לשתות מים מארץ ישראל, שומעים? הם רצו ללכת עם סיסרא, התחננו, אמרו לו תן לנו לבוא איתך, רק כדי שנזכה לשתות את המים של ארץ ישראל. וביקשו מסיסרא ואמרו לו, בבקשה ממך, נבוא עמך במלחמה. וכל מלך שהיה מבקש לרד למלחמה, היה משלח וסוחר מלכים אחרים בכסף שיעזרו אותו. אמרו לסיסרא, אנחנו באים איתך להילחם נגד עם ישראל, אתה לא משלם לנו כלום, בחינם. אמרו לסיסרא, אין אנו מבקשים ממך כלום, אלא נבוא עמך בחינם, שאנו מתאווים למלות קרסנו מן מים של אותה הארץ, שנאמר, באו מלכים נלחמו בשופטים, להודיעך שאין חביב כארץ ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הארץ הזאת חביבה עליי, שנאמר ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה, וישראל חביבים עליי, שנאמר כי מאהבת השם אתכם. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אכניס בניי שהם חביבים עליי, לארץ שהיא חביבה עליי, מניין? ממה שקראו בעניין, אצלנו, כי אתם באים אל הארץ, כנען, זו הארץ שאני הכנתי אותה לכם והיא חביבה עליי. בהמשך מלמד המדרש עוד דברים חשובים על הפסוק הזה, כי אתם באים אל הארץ. מה נאמר למעלה מן העניין? והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם. ואומר הפסוק, אומר המדרש, זה שאמר הכתוב, מביא פסוק מאיוב פרק למדעי, פסוק י"א. מלפנו מבעמות ארץ ומעוף השמיים יחכמנו. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו מהבהמות ומלמד אותנו מעוף השמיים. את העניין הזה של והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם. לא להתחבר אל הגויים, בטח לא כאן בארץ ישראל. מלפנו מבהמות הארץ, ילמדנו הקדוש ברוך הוא מבהמות הארץ. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, לימדו מפרו של אליהו, שבשעה שאמר להם אליהו לעובדי הבעל, בחרו לכם הפר האחד ועשו ראשונה. באותה שעה נתקבצו 450 נביאי הבעל ו450 נביאי האשרה, ולא יכלו להזיז את רגלו מן הארץ. הם בחרו להם את הפר, והוא לא הסכים, לא הצליחו להזיז אותו. ראה מה כתיב שם, ויתנו לנו 2 פרים. מה עשה אליהו? אמר להם, בחרו לכם 2 פרים תאומים, מאם אחת, הגדלים על לבוס אחד, והטילו עליהם גורלות, אחד לשם שמיים ואחד לבעל. מה שלשם שמיים אני לוקח ואני מקריב אותו, מה שלבעל אתם מקריבים אותו. ובחרו להם הם הפר האחד. ופרו של אליהו מיד נמשך אחריו והלך. מיד הלך לאליהו. ואותו הפר שעלה לשם הבעל, נתקבצו אותם נביאי הבעל ונביאי האשרה לזוז, כן, את רגלו מן הארץ, מנסים להזיז אותו, ולא יכלו. עד שפתח אליהו ואמר לו, לך עמהם. השיב הפר ואמר לאליהו, לפני כל העם, אני וחברי יצאנו מרחם אחד, וגדלנו במרעה אחד, על לבוס אחד. והוא עלה לחלקו של מקום, ושמו של הקדוש ברוך הוא מתקדש עליו, ואני עליתי בחלק הבא להחיץ את בורי. לא מוכן. תראו, אפילו הבהמה מבינה שלא להתחבר עם רשעות, לא להתחבר עם טומאה, לא להתחבר עם עבודה זרה. אז בטח ובטח תרבות הגויים כאן בארץ ישראל, ודאי צריך, זה מה על זה המדרש אומר, והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, תלמדו את זה מהפר הזה של אליהו. אמר לו אליהו, בכל זאת לך עמהם, ואל ימצאו לי עלילה, כדי שלא ימצאו פה איזה עלילה, שכשם ששמו של הקדוש ברוך הוא מתקדש על זה שעימי, כך מתקדש עליך.
כי אז יראו דרכך כמה הם הבל. אמר לו, וכך אתה יועצני, כך אתה מייעץ לי, אני לא אלך איתם, אתה רוצה, תיקח אותי אתה ותביא אותי אליהם, כדי שיבינו שגם אני שייך לקדושה. שבועה שני זז מכאן עד שתמסרני אתה בידם, שנאמר ויקחו את הפר אשר נתן להם, ומי נתן להם? אליהו. ואתה מוצא שאליהו אמר להם, ויתנו לנו 2 פרים, ועוד אמר להם, בחרו לכם הפר האחד, ולסוף מה כתיב? ויקחו את הפר אשר נתן להם. שלכך נאמר, מלפנו מבעמות ארץ, ומה זהו מעוף השמיים יחכמנו? אמר הקדוש ברוך הוא, לימדו מן העורבים, שכל זה בעצם הכניסה לארץ, הוא אומר להם, תראו כמה אסור להתחבר אל הרשעים, תיזהרו מזה, תראו את הבהמה, את השור, את הפר של אליהו, ותראו עכשיו את העורבים. לימדו מן העורבים, שהיו מחלקלים את אליהו, שנאמר והעורבים מביאים לו לחם ובשר בבוקר. ומכאן היו מביאים? משולחנו של יהושפט. עכשיו היה 2 אפשרויות להביא, או משולחנו של יהושפט מלך יהודה, או משולחנו של אחאב מלך ישראל. למה מיהושפט? יהושפט היה צדיק, אחאב היה רשע. משולחנו של יהושפט, לפי שלא היו רוצים אותם העורבים להיכנס לביתו של אחאב, להוציא משולחנו כלום לאותו צדיק. אין עירוב בין צדיק לרשע, מפני שהיה ביתו של אחאב מלא מעבודה זרה. הווי, מכאן נלמד, ומעוף השמיים יחכמנו. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, לימדו מן הפר ומן העורבים. אל תפנו אל האלילים להסתכל בם. כלומר, אל תשימו ללב לתרבויות הזרות שיש כאן בארץ ישראל. בטח ובטח אל תחכו אותם. תבינו שאתם נכנסים לארץ, זה עניין אחר. תפרידו את עצמכם מן האומות, לכן והורשתם אותם. תגרשו אותם מן הארץ. מנין? ממה? כלומר, אל תפנו אל האלילים להסתכל בם מנין, ממה שקראו בעניין, והורשתם את כל יושבי הארץ מלפניכם. ועוד אומר הקדוש ברוך הוא, כי אתם באים אל הארץ, זה שאמר הכתוב, הדור אתם, ראו דבר השם, המדבר הייתי לישראל. מה זה המדבר? אל תהי קורא מדבר, אלא מדבר דהייתי לישראל דבר ולא עושה. אני אמרתי לכם, אני נותן לכם את הארץ, עשיתי את זה, כנסו. הארץ שהתניתי לתנה להם, שמה אמרתי להם שהיא נאה והטעיתי אתכם, אמרתי לכם שהיא יפה, הטעיתי אתכם. אם ארץ מאפליה, אמרתי לכם, הבאתי לכם ארץ שיש בה חושך, שמה אמרתי לכם להכניס אתכם לארץ והלקשתי אתכם, כלומר, ונתתי לכם מכות בארץ, שאין מאפליה אלא לשון הלקשה, כעניין שנאמר, והחיטה והקוסמת לא נוקו כי אפילות הנה. שמה אמרתי לכם שהיא נאה והטעיתי אתכם, הרי אתם נכנסים לתוכה, תיכנסו ותראו שאין יותר טוב ממנה, אבל תיכנסו על מנת לרשת. כי אתם באים אל הארץ כנען. זאת אומרת, הארץ הזאת, יש בה הכל. מהו כנען? ארץ של פרקמטיה, שיש בה סחורה, כמאן דעת אמר, אשר סוחרי השרים, כנעניה נכבדי ארץ. ונסיים עם המדרש היפה הזה פה, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, מהו לכם? לכם היא ראויה. אשר תיפול לכם, משל למלך שהיו לו עבדים ושפחות. והיה משיא לעבדיו שפחות מן אוסיה אחרת, מארץ אחרת. ולשפחותיו היה משיא עבדים מן אוסיה אחרת, מארץ אחרת. עמד המלך וחישב בדעתו, אמר העבדים שלי והשפחות שלי, מוטב שעשי עבדיי לשפחותיי, שלי לשלי, כך כביכול. הקדוש ברוך הוא אמר, הארץ שלי, שנאמר לה השם הארץ ומלואה, וישראל שלי הן, שנאמר כי לי בני ישראל עבדים. מוטב שאנחיל ארצי לעבדיי, שלי לשלי. וכך נאמר, זאת הארץ אשר תיפול לכם. דבר אחר, זאת הארץ. זה שאמר הכתוב, כוח מעשה וגיד לעמו. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, יכול הייתי לברוא לכם ארץ חמדה אחרת, לעשות בריאה, כי יש פה 7 עממים. אבל לא, דווקא אני רוצה שתיכנסו לפה, אלא בשביל להראות לכם כוחי. כלומר, למה אני משאיר את 7 העממים האלה? כדי להראות לכם כוח מעשה וגיד לעמו, להראות לכם איך אתם נכנסים ומכניעים אותם מיד. אני אוריש את צונכם מפניכם, ונותן לכם את ארצם. לקיים מה שנאמר, כוח מעשה וגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים. אז אם תשאלו למה יש לה כאן גויים בארץ, כדי שנירש אותם. וכשאנחנו יורשים אותם, זה בעצם השכינה יורשת אותם. וזה כוח מעשה וגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים.
זה, אני חושב, המסר ענק שיש לנו מן הפרשה, מהרבה פרשיות, אבל כאן זה מאוד מאוד מרוכז, מאוד מאוד לגבי התקופה שלנו, שצריכים הרבה הרבה תפילה, שמדינת ישראל, עם ישראל, נתאושש מהגלות הקשה הזאת, ונבין שהארץ כבר נפלה בידינו, וכל הכוחות הרוחניים שאנחנו חושבים שהם שולטים על הארץ הזאת מבפנים או מבחוץ, הם כבר כפותים לפנינו, איך שאמר כלב בן יפונה, כן, שר צילם, כי לחמנו, ואנחנו אוכלים אותם כמו לחם, ככה אמר כלב בן יפונה לכל העם, בדיוק ככה גם בימינו, וכוח מעשיו בגיד לעמו, על ידי עניינה של ארץ ישראל. עד כאן, שלום לכולם, שבת שלום.